שלום, תודה שחזרתם אליי. אנחנו ממשיכים לקשר בין מימד למטריצות, והפעם נדבר על מימד מרחב הפתרונות של מערכת הומוגנית. מה הקשר למטריצות? מערכת הומוגנית זה מטריצה, אז בואו נתחיל. שוב ניזכר בתיאוריה שאנחנו צריכים הפעם, אלה דברים שראינו לא מזמן. יש לי A מטריצה מסדר M על N, אז הנה מה שכבר ראינו. מימד מרחב השורות של A שווה לדרגה של A. מימד מרחב השורות שווה למימד מרחב העמודות, או במילים אחרות, rA שווה ל-rAT. כל AB מוכל בכל a, מרחב העמודות של AB מוכל במרחב העמודות של a, מרחב השורות של AB מוכל במרחב השורות של b, ודרגה של מכפלה קטנה או שווה מהמינימום בין דרגה בין שתי הדרגות של a ושל b. הפעם אנחנו נכיר משפט נוסף שמקשר בין מימד לדרגה של מטריצה. אז הנה המשפט שלנו, A מטריצה מסדר M על N, אזי מימד מרחב הפתרונות של המערכת ההומוגנית AX שווה ל-0, מימד מרחב הפתרונות של מערכת הומוגנית שווה ל-N פחות הדרגה של A, כלומר שווה למספר דרגות החופש של המערכת. מימד מרחב הפתרונות של מערכת הומוגנית AX שווה ל-0, הוא מספר דרגות החופש. ושימו לב, רק למערכת הומוגנית, כי במערכת אי-הומוגנית, e הפתרונות הוא אוסף, הוא לא מרחב, לכן אין לו בסיס ואין לו מימן. אבל מערכת הומוגנית זה מרחב, זה מרחב, יש בסיס ויש מימד. מהו המימד? n פחות rA, כלומר, מספר דרגות החופש. את המשפט הזה אנחנו לא נוכיח, אנחנו נוכיח אותו בהמשך. למה? כי למעשה המשפט הזה הוא מקרה פרטי של משפט אחר שידוע בשם, אה, אתה לא רוצה ספוילר. טוב, אם הוא לא רוצה ספוילר, אנחנו נצטרך לחכות, ואני לא אגיד עכשיו מהו שם המשפט שמסתתר פה. אנחנו נראה את זה בהמשך. כרגע, בואו רק נראה דוגמאות לשימוש במשפט. אז הנה לנו מטריצה. מוכרת לכם? בוודאי. זו הדוגמנית. מה אנחנו רוצים לעשות? הפעם אנחנו רוצים למצוא בסיס ומימד למרחב הפתרונות של המערכת A כפול X שווה לאפס. כשמי זו המטריצה A? כמובן הדוגמנית. אז מה אנחנו עושים? אנחנו כבר יודעים שהדרגה היא 2. את זה כבר ראינו הרבה מאוד פעמים בהקשרים שונים. רגע, אז אם הדרגה היא 2, אני כבר יודעת שמימד מרחב הפתרונות עוד לפני שבכלל זזתי מהכיסא, אני כבר יודעת את מימד מרחב הפתרונות של המערכת ההומוגנית, הוא יצא n פחות rA, כלומר 3 פחות 2 שזה 1, יודעים את המימד לפני שמצאנו בסיס. זכרו, בשביל למצוא מימד, מה עשינו? לקחנו בסיס וספרנו. הפעם? אני יודעת את המימד לפני שאני יודעת בכלל מיהו המרחב. אני אפילו עוד לא יודעת מיהו מרחב הפתרונות, ואני כבר יודעת שמימדו יהיה אחד. אבל זה, כי אני כבר מכירה את המטריצה, ואני יודעת שהדרגה היא שתיים. טוב, אז אם אנחנו עכשיו רוצים למצוא בסיס, אין לנו ברירה, צריך למצוא את המרחב. כדי למצוא את המרחב, צריך לפתור את המערכת ההומוגנית. אז בואו נפתור את המערכת. איך פותרים? מדרגים את המטריצה, אנחנו כבר מכירים את הדירוג, ואנחנו כבר יודעים שיוצא 1, 0 מינוס 1, 0, 1, 2 ושורת האפסים. בואו נרשום את המשוואות המתאימות, x מינוס z שווה ל-0, y ועוד שני z שווה ל-0. מעבירים אגפים, x שווה ל-y, y שווה למינוס שני z, כמובן שלא היה צריך ממש להעביר אגפים במערכת משוואות, אם יש לי דירוג לקנונית, אני יכולה לידי חילוץ ללא הצבה. אז הנה הפתרון הכללי, x, y, z שווה, Z מינוס שני Z וZ. z בואו נוציא את ה-Z החוצה, 1 מינוס 2, 1. זהו. זה המרחב שלי, זה מרחב הפתרונות של המערכת ההומוגנית. זה עיוור כללי במרחב, הוצאנו סקלארי בחוצה, ומה קיבלנו? מי זה 1 מינוס 2, 1? נכון, 1 מינוס 2, 1 פורס את מרחב הפתרונות, כי כל פתרון הוא כפולה של 1 מינוס 2, 1. אבל הוא גם בלתי תלוי, וקטור 1 שהוא לא וקטור האפס, הוא בלתי תלוי, ולכן הוא בסיס. מכאן ש-1 מינוס 2, 1, זה יהיה בסיס למרחב הפתרונות. המימד הוא 1, מצאנו, בבסיס רק וקטור 1, כמו שהיינו צריכים לקבל. בואו נראה דוגמה קצת יותר מתוחכמת. אנחנו רוצים למצוא בסיס ומימד למרחב הפתרונות של המערכת x שווה ל-0, כאשר מי זו המטריצה A? הנה. אוי, מטריצה ממש גדולה, אנחנו לא מכירים אותה, אנחנו גם לא יודעים מה הדרגה שלה. אם אני רוצה בסיס ומימד למרחב הפתרונות, מה אני צריכה לעשות? אני צריכה לדרג את מטריצת המקדמים, כי ככה פותרים מערכת משוואות. אז בואו נדרג. נשים במטריצה, שימו לב, ששמנו עכשיו את עמודת האפסים, כי לא לשכוח. אנחנו מדרגים, אבל לא סיימנו את העבודה. אחרי הדירוג צריך יהיה לפתור את המערכת ההומוגנית המתאימה. אנחנו לא רוצים לשכוח את זה. אז איך אנחנו עושים? שמים עמודת אפסים, שתזכיר לנו לדרג, ואחרי זה לפתור משוואות. אז הנה מה יוצא אחרי הדירוג, אני חוסכת מכם את הדירוג. כמובן דירגתי לקנונית, כי אם אני רוצה לפתור מערכת משוואות, כדאי לי לדרג לקנונית. הפעם קיבלנו שהדרגה היא 2. לא ידעתי את זה מראש, אבל עכשיו אחרי הדירוג אני רואה שהדרגה היא 2. זה אומר שאני יכולה לדעת מהו המימד. המימד יהיה n פחות הרי, 5 פחות 2 שווה 3. מימד מרחב הפתרונות הוא 3. את זה אני כבר יודעת מראש. עכשיו נפתור את המערכת. שוב מטריצת המקדמים. הנה המשוואות המתאימות. והפעם אני לא צריכה לפתור, אין לי הצבה, רק חילוץ. אני אחלץ את x1 שיש לו איבר מוביל, אני אחלץ את x2 שיש לו איבר מוביל, והנה מה אנחנו מקבלים. x1 עד x5 שווה, חילצנו מפה את x1, קיבלנו מינוס 9x3, מינוס 12x4, מינוס 5x5, חילצנו את x2, קיבלנו 5x3 ועוד 6x4 ועוד x5, x3, 4 ו-5 הם שלושת החופשיים שלנו. דרגות החופש זה המימד. שלושת החופשיים, x3, x4, x5. זה איבר כללי במרחב הפתרונות. מימד 3, עכשיו נמצא בסיס. אני מוציאה את שלושת הסקלרים, x3, x4, x5, קיבלתי קבוצה פורסת. קיבלנו שלושה פורסים. אני לא אקריא לכם אותם, עכשיו מציעים לי לבדוק תלות. זהו. בשביל לבדוק תלות, אני אמורה לשים את שלושת אלה במטריצה ולדרג. אבל רגע, יש לי פה שלושה פורסים במרחב ממימד שלוש. שלושה פורסים במרחב ממימד שלוש הם בסיס. ולכן, בגלל שאני יודעת מראש את המימד, אני לא צריכה לדרג. כל שלושה הם פורסים, הם בסיס. נכון, חסכנו לבדוק תלות. איזה מזל. תחשבו רגע לדרג מטריצה שהעמודה הראשונה שלה תהיה מינוס 9, מינוס 12 ומינוס 5. לא סימפטי בכלל, מזלנו לא צריך לעשות את זה. בתנאי שהצהרנו על המימד מראש. יודעים את המימד מראש? בוודאי שיודעים מראש. אין פחות הרי מספר דרגות החופש. כשסיימנו לדרג, כבר יש לנו את המימד. זהו, אם כך, מצאנו שלושה פורסים. שהם בלתי תלויים ולכן בסיס, אז הנה הבסיס המבוקש, שלושת הוקטורים שיצאו לנו מהוצאת הסקלרים. והנה דוגמה שלישית. הוכיחו כי לכל מטריצה מסדר שלוש, כי כל מטריצה מסדר שלוש על שלוש היא סכום של מטריצה סימטרית ומטריצה היא מגבע אפס. אהה, זה לא תרגיל בבסיס ומימד, לכאורה. אף אחד לא ביקש ממני פה לא בסיס ולא מימד. איך זה מתקשר לענייננו? ובכלל למערכת הומוגנית, איפה הקשר לדברים האלה? נכון, הרבה פעמים שואלים אותנו שאלות שקשורות לנושא אחר לגמרי. שאלה במטריצות? ממש לא. באמצעות מרחבים וקטורים, בסיס ומימד, מערכת הומוגנית, מימד של מערכת הומוגנית, נוכל לפתור את השאלה הזו בלי לעשות יותר מדי חישובים. ובואו נראה איך זה קורה. אנחנו נעזר בבסיס ומימד בדרך הבאה. קודם כל, בשביל בסיס ומימד, אנחנו חייבים להתמקם בתוך מרחב וקטורי. לא בעיה. מדברים איתי על מטריצות מסדר 3 על 3. בואו נסמן ב-V את מרחב המטריצות מסדר 3 על 3. זהו, התמקמנו במרחב. עכשיו נסמן ב-U את מרחב המטריצות הסימטריות. מה שכתוב כאן הוא מרחב וקטורי מטריצות סימטריות. נסמן אותו ב-U. גם מטריצות עם יקבע 0 זה מרחב וקטורי. נסמן אותו ב-W. עכשיו יש לנו פה שלושה מרחבים וקטוריים, כאשר U ו-W הם תתי מרחבים של V. עכשיו יש מקום לדבר על בסיס ומימד. מה מבקשים מאיתנו לעשות? הרי איפה המימד כאן? נכון, מבקשים מאיתנו להוכיח ש-v שווה ל-u ועוד w. למה? u ו-w תתי מרחבים של v, אז u ועוד w תת מרחב של v, זה ידוע. אבל להגיד שכל מטריצה היא סכום של אחת מ-u ואחת מ-w, פירושו להראות גם ש-v מוכל ב-u ועוד w, ומהחלה כפולה נובע שוויון. ולכן השאלה הזו היא בעצם, במילים אחרות, להוכיח ש-v שווה ל-u ועוד w. אבל U ועוד W מוכל ב-V. אז אני שואלת, איך נוכיח שאכן U ועוד W שווה ל-V? כל מה שאני צריכה להראות זה שהמימד של תת-המרחב שווה למימד של V. והנה, הגענו לשאלה במימדים. שמה זה קשור למערכת הומוגנית? מיד נראה. עכשיו אנחנו רוצים לחשב את המימד של U ועוד W. אז נתחיל לעשות חישובים. אנחנו נחשב, נרצה להשתמש במשפט המימדים הראשון, בשביל זה צריך את המימד של U, את המימד של W ואת המימד של החיתוך. בואו נתחיל מהמימד של U. מטריצות סימטריות כבר ראינו בעבר. כל המטריצות הסימטריות, המימד באופן כללי למטריצות סימטריות n על n היה n כפול n ועוד 1 חלקי 2. במקרה שלנו, n שווה ל-3. לכן אנחנו נציב n שווה ל-3 ונקבל שהמימד של מטריצות סימטריות 3 על 3 הוא 3 כפול 4 חלקי 2 שזה 6. סיימנו עם המימד של u, בואו נעבור למימד של w. אהה, במרחב w יש מטריצות מסדר 3 על 3. a, b, c, x, y, z, אלפא בית הגמא, תשעה נעלמים יש לי. בואו נראה כמה משוואות יש. רוצים יקבע 0. אם רוצים יקבע 0, יש לי רק תנאי 1. סכום אברי אלכסון הוא 0, אז יש לי תשעה נעלמים, משוואה אחת, a 11 ועוד a -2, 2 ועוד a 33 שווה ל-0, כמה דרגות חופש יהיו לי? נכון, 9-1, מספר הנעלמים פחות מספר התנאים. זה נותן לי את המימד. והנה, מימד מרחב הפתרונות של המערכת ההומוגנית, a 11 ועוד a 2 ועוד a 33 שווה ל-0, הוא מספר דרגות חופש n פחות rA, 9 פחות 1 שווה 8. אהה. עכשיו נעבור לחיתוך, בואו נראה מה קורה בחיתוך. ניקח מטריצה סימטרית שיש בה 6 נעלמים, כי אנחנו כבר יודעים שמימן מרחב המטריצות הסימטרית הוא 6. אם ניקח עבר כללי, כמה חופש יהיו לי? 6, לכן יהיו לי 6 נעלמים חופשיים. 6 דרגות חופש. לזה אנחנו מוסיפים תנאי. מהו התנאי שנוסיף? שהיקבע היא 0, סכום אברי אלכסון הוא 0. אז יש לי שישה נעלמים, תנאי 1 שווה 5. זהו, מימד החיתוך יצא 5. נעלמים פחות דרגה, הדרגה זה מספר התנאים, מספר המשוואות. שישה נעלמים, תנאי 1 שהוא סכום אברי אלכסון שווה 0, מימד 6-1 שווה ל-5. זהו. עכשיו נציב הכל במשפט המימדים. המימד של u ועוד w שווה למימד של u ועוד המימד של w פחות החיתוך. מה קיבלנו? 6 ועוד 8 פחות 5, שזה 9. יצא שהמימד של u ועוד w שווה למימד של v, שזה המטריצות 3 על 3, שזה 9. זהו, הצלחנו להוכיח שv שווה ל-u ועוד w. ולכן כל מטריצה ב-V, 3 על 3, היא סכום של אחת מ-U, סימטרית, ואחת מ-W, היא מקבע אפס. אה, אתה שואל אם תמיד אנחנו מחשבים מספר הנעלמים פחות התנאים? צריך מאוד מאוד להיזהר. למה? בואו תראו את הדוגמה הבאה. אני לוקחת ואני שואלת, מהו מימד מרחב המטריצות מסדר 2 על 2, כך ש... זוכרים? מטריצות 2 על 2, כמה נעלמים יהיו לי? 4. במטריצות 3 על 3 היו 9 נעלמים, במטריצות 2 על 2 יש לי 4 נעלמים. בואו נראה מהם התנאים. סכום כל שורה שווה 0, כמה שורות יש? שתי שורות. מטריצות 2 על 2, שתי שורות, אלה שני תנאים. סכום איברי השורה ראשונה 0, סכום איברי השורה השנייה 0, שני תנאים. וגם סכום האיברים בכל עמודה שווה ל-0. כלומר, יש לי עוד שני תנאים, סכום עמודה ראשונה 0 וסכום עמודה שנייה 0. נו, אז מה אתם חושבים מצי המימד? ארבעה נעלמים פחות ארבעה תנאים שווה ל-0? כלומר, אין מטריצות כאלה חוץ ממטריצת ה-0? בואו נבדוק. הנה, ננסה למצוא איבר כללי. אני לוקחת מטריצה 2 על 2, במקום ה-1-1, ממקם את מה שבא לי, A. אני יודעת שסכום כל שורה הוא 0. לכן, מה אני חייבת לכתוב פה אם אני רוצה שסכום השורה יהיה 0? נכון, מינוס A. רגע, אבל סכום העמודה הראשונה גם 0, אז אם פה כתוב A, מה חייב להיות מתחת? נכון, מינוס A. רגע, אם פה כתוב מינוס A וסכום השורה הוא 0, מה כתוב כאן A? יצא שסכום העמודה השנייה 0? אולי קיבלנו פה משהו שהוא לא נכון ומחייב ש-A שווה ל-0? לא. סכום השורה 0, סכום השורה 0, סכום עמודה ראשונה 0, סכום עמודה שנייה 0, והנה מצאנו לנו איבר כללי. לא קשה להשתכנע שאם תוציאו את A החוצה, תקבלו שזהו בעצם מרחב ממימד 1, ולא ממימד 0, ולכן צריך מאוד להיזהר. מתי אנחנו עושים? נעלמים פחות תנאים. שאלה מתבקשת, איך נדע מתי אפשר לעשות ומתי אי אפשר לעשות? אז הנה איזשהו כלל אצבע שעוזר לנו להבחין מתי מותר לעשות נעלמים פחות נעים ומתי לא. כאשר התנאים בלתי תלויים, כלומר כל נעלם מופיע רק במשוואה אחת, אז מותר לחסר. אם יש אפילו נעלם אחד שמופיע ביותר במשוואה אחת, חייבים להיזהר. ולא מומלץ לחסר. וכמובן, שאם אנחנו לא בטוחים, עדיף שלא נחסר ונעשה את כל החשבונות. בואו נראה רגע בדוגמה שלנו. הנה מטריצה 2 על 2, A, B, C, D, אלה ארבעת הנעלמים, ובואו נרשום לעצמנו את התנאים. סכום האיברים בשורה הראשונה והשנייה 0, הנה. סכום האיברים בכל עמודה 0, הנה. ומה אני רואה פה? הנעלם A מופיע בשתי משוואות שונות. זהו, איתרתי נעלם אחד כזה, מספיק. אני לא עושה חיסור של נעלמים פחות נעים. רק אם אני רואה שכל נעלם מופיע רק במשוואה אחת, אין קשר בין המשוואות, אני יכולה פשוט לחסר. איתרנו נעלם אחד שמופיע, אנחנו לא מחסרים יותר. זהו, זה כלל אצבע שאפשר להשתמש בו. אם אתם לא בטוחים, אתם לא מחסרים, אתם פשוט... פותרים רגיל. זהו חברים, סיימנו להפעם. מה יהיה בשיעור הבא? נכון, עוד קשר בין מטריצות למימדים. תודה רבה לכם.